כן, שאלות ביהדות. הרב, מה זה מראית עין? מראית עין, שאלה מצוינת. צריך לדעת שאנחנו ביהדות, כל ישראל ערבים זה בזה. לפעמים זה מעצבן, לפעמים אין ברירה, תהיו חזקים. אני צריך להתחשב מה אחרים יגידו. אני צריך להתחשב ומה יהיה מסביב מה קורה. למשל, השכן שלי זרע דשא. הוא זרע דשא מזרעים. ואז ביום תחילת שבוע הוא זורע את הדשא, ואז הוא בא לרב בסוף שבוע ואומר, מה אני אעשה? תכף בגיע שבת. עכשיו ימים חמים מאוד. הדשא אני משקיע אותו כל הזמן. צריך להשקיע את הדשא, אחרת הוא ימות. מה עושים? אומר לו הרב, תגיד, אתה משקה בעצמך? אתה פותח את המים בעצמך? אומר לו, לא, אני לא פותח בעצמי, יש במחשב השקיה, זה משקה אוטומטי. אומר הרב, הכל בסדר, נשאר רק בעיה אחת, מראית עין. מראית עין זה אומר מה אחרים יגידו כשהם יראו את הממטרות נפתחות. ולכן, המליץ לו הרב, שים פתק על הדלת, על השער של החצר, הממטרות נפתחות לבד. זה לא אני פותח, זה דבר שקורה אוטומטי, ואז פתרתי את הבעיה של מראית עין. מראית עין זה נושא ענק. אתם יודעים שאסור לבשל בשר עם חלב סויה? אתם יודעים שאסור לבשל בשר עם חלב קוקוס? אתם יודעים שזה מראית עין, שמישהו יראה ויגיד, הוא בישל בשר וחלב. צריך להיזהר מהנקודה של מראית עין. מה אנשים אחרים יראו את זה לחשוב 10 צעדים קדימה ולהיזהר מזה. ולכן, אם אני שם שם את הבקבוק של הסויה וכולם יודעים זה, בסדר, שם שם שבט, זה בסדר. אנחנו צריכים לפתור את הבעיה של מראית עין, כל ישראל ערבים זה בזה. אנחנו צריכים לדעת שהדברים האלה הם צריך להתחשב, שאנשים אחרים לא יטעו בגללנו בהלכות.